מה קורה חברים, סמארט בלייק כאן, והיום אנחנו נשחק הייג'קט, סטיקס אנד סטונס עם ברל פה. הופה! היי! זה סרטון ראשון, אז כאילו נראה איך זה מתפתח, ואם אתם אוהבים את זה אז תנו בלייק. למה לא? זה לוקח בדיוק חצי שנייה. וזה גם יעזור לי. אז בואו מתחילים. אוקיי, כבר תזהר מהרימונים שלי. פוצ'ה! זה אני! תקעתי בך רימון ואז זרקת אותי. וואו! אתה לא היחיד שיודע לחתוך. אוי לא, הוא כן. הופה! אני הולך עם סכין, אני יותר טוב עם סכין. פוצ'ה! היי! עונה, אלפא דוג. יאללה, אני עם קרוסבוד. מה? בא לי לאפס מישהו, יאללה. גם אני רוצה לאפס. יואו, איזה פגיעה ברל, אל תעביר. זה היה כזה יפה. אתה לא מבין, ראית? כן. אל תגיד שזה לא היה יפה. זה היה נחמד. היו לי יותר יפים, בוא נגיד ככה. טוב שלא, תהיה קטנוני. בא היו לי לי- כבר לאפס מישהו. נו, איפה יש לי מישהו? יש! איפסתי מישהו! יש את אלפא דוג, טוב ברל. אני חייב לאפס, אתה לא מבין. עונה, אני מוריד. ברל, עזוב אותי! עזוב אותי ברל! יאללה, אני גם עם סכין. ואם אני ארצה לאפס, אני אאפס. אני כבר רוצה לאפס. יש! דקרתי מישהו. הייתי יכול לאפס אותו, באתי אני לאפס רוצה אותו. רימון. יש, תראה אותי ברל, אני שני. אוי, זה פעם ראשונה שאני... איפה אתה? אני מאפס אותך. מה הבא מישהו? איי איי איי, אל תאפס אותי, דיר בעלקת אם אתה מאפס אותי ברל. מאפס. ברל לא. אני חייתי בלאפס. יש, חיפשתי מישהו. בקפוטד. ברל. חרקת אותי. ברל, בלי גרזנים אחד על השני, בסדר? כן, כן, עם. לא, לא. יואו, כמעט. ברל! יש! למה עשית פסת? גרזן? לא. למה עשית גרזן? אני ראשון! לא, אני לא. אבל אני עוד מעט ראשון, אני רק 20 חסר לי. זה אתה ברל? לא זז, מה? הוא יצא? טרוס ברל, טרוס! טרוס! פליז! יש, מי הרגתי? ברל, טרוס! נראה לי הרגתי אותך. יש! איפסת אותי! בוא, יש! אני רק גרזן עליך. תיזהר ברל, אתה לא היחיד טוב פה עם גרזן. וואי. זה אתה? אוי, מזל שזה לא אתה. רגע, עם גרזן הוא אסף? בבקשה לא. יש, לא עם גרזן. זה המזל. איפה אתה? איי, תקע בסכין. אני באפס בגללך. בלי גרזנים אחד על השני. בלי גרזנים. אתה אמרת כן, אז מה אתה רוצה? פגעתי במישהו. איפסתי עוד מישהו. זה אתה ברל? בבקשה לא. יש, פגעתי בו בלי סקופ. ברל, זה אתה? יש. רגע, מה עם גרזן? לא, מזל. אם זה עם גרזן הייתי מת. יואו, כמעט איפסתי אותך. מה זה? אתה מאחוריי? כן. זה מגעיל. מאחוריי, תן לי לאפס מישהו, זה אתה? היי. לא, סטאק. איפה אתה? איפה אתה ברל? איפה אתה? רק מאפס אותך? יש, עם סכין.
יש לי רק מטרה אחת, לאפס אותך. לא! יש לי סכין. לא, באתי לאפס אותך! זה פגע בך! ישק! זה אתה? אנחנו אחד מול השני. יואו, איזה אתה מקום אני. ראשון! מה? אני מקום ראשון! איפסו את הראשון שהיה. אני מקום ראשון. וואו! איך? אני אתה מקום עשית את הגיל הזה, לא? לא, ראשון. זה... אני ראשון! וואו! זה טוב, גרוע. תודה רבה חברים שצפיתם. כפי שראיתם זה משחק ראשון טוב. הוא פוקסיונר, הוא פוקסיונר. פיונר עלק. איפסתי אותך, תפסיד בכבוד. טוב יאללה, תודה שצפיתם, נתראה בפרק הבא. ביי.